מכירים את הסיטואציה שהילד שלכם נמצא באיזשהו מקום, מרים אליכם טלפון, מודיע לכם שהוא יאחר בכמה דקות, ואחרי כמה דקות שבהם הוא הבטיח שהוא יגיע בזמן והוא לא מגיע, אתם כבר נכנסים לפחד כל כך גדול שמשהו רע חלילה קרה לו. אולי אתם בכלל אנשים שנמצאים בחיפוש אחר הזוגיות המתמדת, אנשים רווקים, שכולם מסביבם נישואים כבר עם ילדים וסיפורים וחווים את הזוגיות, ואתם מרוב חיפושים מרגישים שלא תמצאו או מפחדים שלא תמצאו את הסולמייט שלכם, וזה מכניס אתכם לסרטים ולסטרס, ואולי אתם בכלל חיים בסרט, סרט אימה, מפחיד, שם הדברים לא יקרו לכם בחיים. אולי אתם בכלל שייכים לאותם אנשים שנמצאים במקום עבודה, שלעיתים הוא טוב, לעיתים אתם מרגישים פחות. אולי אתם מפחדים שהבוס יפטר אתכם, או שאתם תמצאו במקום עבודה שאתם לא ממש אוהבים, ואז קיים הפחד להיתקע. האם אתם מאותם אנשים שהולכים ברחוב וחרדים שמא מישהו מאחריהם באיזו סיטואציה עוקב אחריהם? ואולי אתם בכלל חיים את הפחד שיכול להיות חלילה לאנשים מסביבכם איזשהו פגע או תאונה או משהו בסגנון. אם אתם שייכים לאחד מכל אותם הדברים שמניתי פה, אני מזמין אתכם לזהות את הפחד הכי עמוק שלכם ולשחרר אותו. ואיך אנחנו נעשה את זה? ב10 למרץ 2016, יום חמישי, אני פוגש אתכם בשעה 5:15 במרכז שביט ברמת גן לסדנה שבה נזהה בדיוק מה הפחד הכי עמוק שלכם ואיך אנחנו יכולים בקלות ובפשטות לשחרר אותו ולהגיד לו תודה. אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים ליצור קשר ממש עכשיו 050-8284-563. אני חוזר 050-8284-563. תתקשרו עכשיו, ממש משתלם.